נתחיל. עוד? יאללה, קח דרך. רגע. לא. מה? זה לא היום. מה? שיט? מדי צריך חזר! טוב, הילד לא נורמלי. אפשר להגיד עליו הכל, אבל דבר אחד הוא טועה. זה לא היום, זה מחר. אופס, זה היום. אוקיי, מה קרה עכשיו? אמרו שהתחיל בית מצחוק. מה? רותי! זה רציני! D שווה ל-D שווה ל-Y שווה ל-W שווה ל... כן, שווה. כן. תגיד לסבתא ספרטה, תני לי עכשיו. מה מציצו? ויש פה מחשיב הבא. שולם לעולם לא נסבול בזרפה. יואו, זה מתחיל. איזה בלגן עשיתי. ערב טוב לכם ושבת שלום. היום יום שלישי. אנחנו היום נארח אורח מאוד מאוד מפורסם. קוראים לו בוצ'ק הגדול. עומד עליכם בוצ'ק. אז איך החיים אחרי הסנטורות? מפה! תגידו מפה! אוקיי, כנראה טראומות והשנים מקודמות. בוצ'ק, אתה תשתתף בעונה החדשה של מת לצחוק? מה בולה? עצור את הקופן! אוקיי, ואתה בכל זאת תשתתף? כן! כן! אוקיי, זה הזמן להיפרד בוצ'ק. היה נעים מאוד, עזוב, לא חשוב, לא תעלה. להפצה מוצלחת! בואו לא נזיז! תטוסי! אוקיי, עכשיו הגיע הזמן המרואיין הבא שלנו. קבלו את רמבו גובר! תקום, תצליח. שלום רמבו, תשב. יופי, תירגע. הכל טוב? זה מה שהכנת לי? רמבו. רמבו, מי היה לך פה קודם? מי היה לך בוצ'ה, ההומו הזה? כן, סוף סוף יש פה איש צבא. מפה! תגידו מפה! מי אוקיי, אז ככה זה נגמר הסיפור של בוצ'ק. יש לך משהו לומר? אני מקווה שזה לא משודר בטלוויזיה. נכון, זה לא משודר בטלוויזיה. תודה רמבו, היה אחלה ראיון איתך, היה אחלה רייטינג, ומקווים שלא תרצח עוד מישהו. ככה אתה עוזב אותי? ככה? לא. אין רמבלים! מפה! צריך פומדה! לא!
אני המחליף של המגיש הקודם שנפטר בעקבות האירוע עם בוצ'ק ורמבו. אבל עכשיו נקבל את האורח האינדיאני, כוכב הפופ הראשון בעולם. קבלו אותו, מוסטפא. רמבו היה פה שיר פצוע. כן, מוסטפא, אם כן... אוקיי, אם מוסטפא הוא ערבי, שילחו את תשובתכם ואני לך על טורה ל-800 ואולי תזכו בחופשה לאילת. אבל עכשיו בוא נראה את מוסטפא, אוקיי? בטילים, בוא אינדיאני קטן, בוא שב פה מוסטפא חמוד. טוב, בוא עוזר עכשיו לגלו. אלה הרגעים האחרונים של מוסטפא, סליחה, של בוצ'ק. מוסטפא דואג לטיפולו, ואנחנו נבוא לזהות את הגופה באבו כביר. מה אני אגיד לכם? אוקיי, יש לך משהו להגיד היום? מה כולה? אסור לך לחופש! לא! אוקיי, פעם שלישית גלידה, איזה חיים ארוכים יש לבוצ'ק המסריח הזה. זה הזמן לעבור אותם למרואיין הבא שלנו אחרי החסות. אוקיי, אני מבין שיש כמה תקלות בשידור, ולכן אנחנו נאלצים לחתוך את השידור. אנחנו היום עברנו אל האולפן הדינמי היפה. נכון. תגידו נכון ילדים, נכון, תגידו נכון ילד חמוד, עמד עליכם, תגידו נכון. אוקיי, כעת נזמין את המנצח הגדול של האח הגדול, אלירז שדה. אלירז מלך! אלירז קח אלירז. עזוב אותו תעשה לי 2. תעשה 3. תעשה לי 4. נגמר המחיר. ילדים, זה שמחה. אוקיי, שלום אלירז. שלום. מה נשמע? איך החיים? הכל טוב, הכל מאושר, תראה. תגידו, למה כל הדברים כל כך מקורבים אליי? אני לא מבין את זה. אוקיי, מה עשית? למה אתה שומע את זה? תגידו כל כך קרוב אליי. תראה, אני משלם לך על הכל. לא נכון, לא נו. איך החיים אחרי האח הגדול? גזרי, אני קניתי וילה בקיסריה, קניתי אוטו בקיסריה, יש לי בתוך הבית, יש לי וילה בקיסריה, יש לי קיסריה בתוך קיסריה, קניתי בקיסריה, קניתי טלפון בוקסה בקיסריה, קניתי רכב בקיסריה, קניתי מטור בקיסריה, קניתי בקיסריה. שוש. אוקיי, תגידי, למה כל הדברים כל כך צמודים אליי? אני לא מבין את זה. הרבה אנשים אני אשלם טוב, הרבה אנשים שזוכים בריאליטים נהיים משוגעים, אני חושב שהוא היה ככה גם לפני. אני מניחה איך זה לחיות בלי אסי הזאת? לא יודע, זה בשביל לדעת, אם זה חרא לחיות בלעדיו, ברור שזה כיף, אבל אני לא מבין את כל השאלות האלה. אלירז, פגעת לי בעין! סיון בקשור, אני יודע שיש כמה לא אוהבים אותי פה. איפה המאבטח? הכל, לא, אני לא צריך מפתח, אני מבחינתי שתעבוד. אבל עכשיו, אתה יכול להראות לנו את הכסף? לא. להראות כובע? אף לגובה כי הייתה רוח. אני שאלתי אותך על הגובה? תראה. מה אתה חושב שזה תראה את הכסף! נו, רוצים לראות! רוצים לראות! למה חברתי לא הפנה עליי? יש לי 1,006.2 אנשים שאוהבים אותי. החצי זה נחש. נו, לא! טוב, אני אראה לך. ואני אראה למצלמה.
זה כל הכסף. תפתח! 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 אחרי החסות. סתם, איזה חסות. יאללה, נו. זה מטבע צ'קלק. אלירן, תראה כמה כסף אתה חייב לנו על כל זה? אני גיליתי את זה לפני חודשיים. אני לא ידעתי על זה כל כך. אז למה באת לפה? לא! תביא! קח, תפוס רקסי. לא, אבל למה? באמת! אח סלמוס, אתה עושה עבודה נאמנה. נו, אבל למה? באמת! למה? מאיפה אני ענה? טוב, לי אין כוח. נעבור למרואיין הבא. ביי! שלום, ברוכים הבאים באמת לצחוק. חדשות. ואיתנו יהיה הערב טובים סיאמים. טובים סיאמים. מה קשור עם אמא בבית? היי אמא. תמשיך לראיין אותנו. אז? למה? אין לנו מושג, ככה נולדנו. נולדנו. אז מה שלומכם היום? תוריד את היד. תוריד את היד. סבבה. הכל? מה איתך יום? סבבה? אז תמשיך ראיין. תעזוב את היד, אנחנו לא נקרא. תמשיך. אז איך זה קרה? נולדנו. ביחד? כן. לכמה אתם? 4. מספיק בשביל להרביץ לך. אוקיי. אז מה קרה בדיוק? נולדנו. אין לכם פירוט? נתפס לנו האוזן בלידה, ואז יצאנו ביחד. דבו. כמה נולדתם? כמה כאילו? יותר אני נולדתי 17. אנחנו נולדנו 17.1. רואים על אחד. בבית מלך שלנו. טוב, תודה לתאומים הסיאמיים שמחוברים מהאוזן לאוזן. שוב איתנו בהמשך, לחדשות בית לצחוק. טין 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 צ'ו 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 אני אומר לך שזה לא רציני. טין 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 טין. אבל היה כותרות. בשפקין מחפש אוצרות. כלב תלה את עצמו. בשפקין מצא את האוצר. זה הכל היום, צופים יקרים. מקווים שתענו מהסרטון. עכשיו תצפו בכמה כותרות של האנשים שעבדו פה נורא קשה.